לא רוצה אותו בכלל. אתה אומר, לא יכול להיות, הנה, חקרתי למה אני זה, והגעתי לזה שאני רוצה להיות מאושר, אבל זה לא גרם לי לא לרצות להצליח כלכלית. זה מה שאתה שואל, נכון? אני טענתי טיעון, אני אמרתי, אם תחקור למה אתה רוצה להצליח כלכלית, לא יהיה אכפת לי אם תצליח כלכלית או לא. ואתה אומר, לא, זה לא נכון. חקרתי למה אני רוצה להצליח כלכלית, גיליתי שאני רוצה להיות מאושר, ולכן אני יודע, אני רוצה להצליח כלכלית כדי להיות מאושר. זאת השאלה. בסופו של יום זה לא שחרר אותך ממנו, לא נכון, מביא אותך למושב באופן יחסי, הוא מקרב אותך לאושר. אתה יודע במה הוא עושה אותך מאושר? בזה שהוא מוציא אותך מהשיעמום. לדוגמה, יש לך שיעמום, יש לך, אתה אפאתי, אתה זה, אתה זה, אז הוא אומר לך, לא, מה, תהיה אפאתי, לא נעים. מהצד שאתה רוצה להיות משועמם, זה לא אכפת לך אם אתה מצליח כלכלית או לא. מהצד שאתה לא רוצה להיות משועמם, יש רצונות שהם מעודדים אותך לעשות דברים. כשאני אסביר לך משהו, כשאם אתה תחקור למה אתה רוצה, בסוף תגיע אליה, אני רוצה להיות מאושר, בסדר? ואז שתי שאלות נשארות. אחד, למה אני רוצה להיות מאושר? שתיים, למה אני רוצה להיות מאושר דווקא בדרך הזאת? זה עוד שתי שאלות שצריך לחקור אותן. אתה מבין מה אני אומר? לא, אני לא מבין עכשיו. אתה רצית פעם להצליח כלכלית? יש רצון שניתחת אותו? כן. לדוגמה, רצון להצליח כלכלית. למה רצית להצליח כלכלית? מה גילית? כי? מאושר. אתה יודע למה? אתה יודע למה? כי זה מה שאתה יודע. ולמה אתה רוצה את התחושת ה... למה אתה רוצה אותה? כי? לא יודע איזה תחושה, אבל למה אתה רוצה אותה בסוף? בסוף הכל זה בשביל להיות מאושר ולהרגיש. ולמה אתה רוצה להיות מאושר ולהרגיש טוב? אין לי למה לזה. אוקיי, אז אתה לא יודע למה. אוקיי, בוא נעצור פה. עכשיו דבר, עכשיו שאלה נוספת. אתה רוצה להיות מאושר, אבל למה אתה חושב שאם תרוויח כסף אני אהיה מאושר? אתה יכול לחשוב שאם אני לא ארוויח כסף אני אהיה מאושר. למה במוח שלך נכנסה מחשבה, אתה יודע, בוא תהיה מאושר, ומה יעשה אותי מאושר אם אני אשים את התמונה בצד שמאל? מה לא יכול להיות בוא נהיה מאושר ושאני ארצה שהתמונה תהיה פה ואני חייב לשנות? לא, אני לא יכול לשנות. אז למה הרצון שלך להיות מאושר גורם לכך שתרצה להצליח כלכלית? אתה יכול גם לרצון להיות מאושר, וגם להיות מאושר מזה שאתה עכשיו איך שאתה, בלי מצליח כלכלית. מה חייב מאושר שיוביל אותי לרצון להצליח כלכלית? מה, אי אפשר שהרצון להיות מאושר לא ידחף אותי לרצון להצליח כלכלית? תשמע, אם אני מאושר כמו שאני היום, אז... רגע, אתה הבנת מה שאלתי? מה שאלתי? אני אחכה לתשובה לשאלה, אני שאלתי שאלה. אתה אמרת שהתבוננת וגילית שהרצון להצליח כלכלית נובע מהרצון להיות מאושר. אז אני קודם כל שאלתי, ולמה יש רצון להיות מאושר וזה לא מצאנו תשובה? ושאלה נוספת שאלנו, למה רצון להיות מאושר? עכשיו לא תמצא תשובה שאתה יכול להגיד את המילים, כי אתה מגיע לסיבה הראשונה. אולי. אתה יכול ללכת לכל דבר אחורה ולשאול מה הסיבה שקדמה לסיבה. נכון, אוקיי. עכשיו, ושאלה נוספת ששאלנו, הדבר ראשון, מה היה לפני הרצון להיות מאושר? לא יודעים. דבר נוסף, ולמה הרצון להיות מאושר מוביל אותי לרצות להצליח כלכלית? יוכל להביא אותי גם לרצות לאבד את הכסף. או לרצות לא לשנות. אתה יכול להיות מצב שאתה רוצה להיות מאושר ושאתה רוצה את מה שיש, למה אתה צריך לרצות לשנות? אתה מבין? יש פה שתי שאלות לא פתורות. אתה מבין אותי? כן, אבל אין לי תשובה לרצון. יפה, רגע, אין לך תשובה? יפה, זה אומר שעוד לא סיימת את השאלה למה אתה רוצה להצליח כלכלית. לא, אני חושב בנקודה שאני יותר רוצה להצליח כלכלית, אז אני גם לא נמצא תשובה לזה, כי אני לא נמצא שם. יש רצון שאתה מזדהה איתו. הרצון להיות בריא, אתה מזדהה איתו. כן. למה אתה רוצה להיות בריא? כי זה עשה אותך מאושר. למה אתה רוצה להיות מאושר? לא יודע. ולמה זה שאתה רוצה להיות מאושר וגורם לך לרצות להיות בריא? גם לא יודע. נכון? אתה מבין מה אני אומר? למה אני רוצה להיות מאושר? לא יודע. ולמה אתה שאני רוצה להיות מאושר וגורם לי לרצות להיות בריא? אני לא יכול לרצות להיות מאושר ולהיות מאושר בזה שאני חולם, אני חייב לרצות מאושר ולרצות להיות בריא? אי אפשר גם וגם. זאת אומרת, יש פה שני דברים לא פתורים. האמת, אני לא חולה להיות מאושר. אוקיי, אז יש רצון שאתה לא מוכן שיהיה? עכשיו יבוא יתוש, יתחיל לעקוץ אותך, אתה תזוז? דבורה, דבור, נמר, תובק אותך, אתה תברח? זה קטן. בוא, תשמע, זה מגיע לרמה של הרצון הכי נמוך, הרצון להיות קיים. לא, אתה אין לי זה. ולמה אתה רוצה? כי זה עושה אותך מרושר. ולמה זה עושה אותך מרושר? לא יודע. ולמה זה מוביל אותך לרצות את זה? מה שאני מנסה להגיד, שאם אתה חוקר את הרצון עד הסוף, אתה בסוף מבין שאתה לא באמת רוצה את זה, שזה כאילו קורה מעצמו. אתה רואה את הרצון שלך בא, ואתה מבין שאתה לא באמת, שלא באמת אכפת לכם הוא יבוא או לא יבוא. אתה כאילו מצליח להסתכל על הרצון של עצמך בחוץ. אז אתה בעצם משתחרר, אתה עדיין איתו, אבל אתה לא רק איתו, אתה גם לא איתו.
אתה היום כשאתה רוצה... הבנתי אותך. תסביר מה הבנתי. אני אעשה את זה במילים שלי. אוקיי. אני אעשה את זה אתה כביכול מגיע למצב שאתה נמצא במקום שאתה עם הרצון, ואתה גם בלי הרצון, אתה מסוגל לראות אותו. אתה מסוגל לראות את עצמך בלעדיו. אוקיי, אתה אפשר להגיד אפילו שתצר איזושהי הפרדה בינך ובין הרצון, ואתה מסוגל לראות אותו, כמו שאמרתי, מנקודת מבט חיצונית בעצם. ואז אתה גם יכול להיות איתו, וגם יכול... לא, ואז אתה גם איתו וגם בלעדיו. אוקיי, זה אותו דבר בנצוע שאתה. כן, עכשיו אני רוצה להסביר שאני לא מדבר על מה שכולם מסבירים. תתבונן ברצונות שלך, תתבונן במחשבות שלך, תראות הבאות, אני לא מדבר על זה. כי כולם יגידו, הנה, גם הוא הסביר בסוף, תסתכל על הרצון מבחוץ, לא מסביר את זה. כי אני, שאני מדבר לא להזדהות עם הרצון, הכוונה, גם הקיום שלך זה סוג של רצון. אני אומר, אפילו את הקיום שלך אתה מצליח לראות מבחוץ. כאילו זה מחוץ, אתה מכיר את השיטה של העד. אל תזדהה עם הרצונות, תן להם רצונות לבוא, תן להם לעבור, תן להם לחלוף, אל תזדהה, אל תגיד זה אני רוצה, תגיד זה המציאות רוצה. אבל זה לא פותר, כי בסוף אבל עדיין אני, גם יש איזה רצון כלשהו. אני מדבר על משהו יותר עמוק, שאתה מצליח לא להיות קיים, ואז אתה גם קיים וגם לא קיים. זה משהו יותר עמוק, זה לא רק לבדוק מאיפה בא הרצון, זה בעצם לבדוק מאיפה בא הקיום. הקיום הוא גם סוג של חיסרון. כשאני אומר תבדוק מאיפה בא הרצון, הכוונה תבדוק מאיפה בא החיסרון. אתה מזוגלת בחוויה שאתה קיים ולא קיים בזמנית? אתה גם לא בחוויה, כי אם לא קיים אתה לא בחוויה. אתה גם לא בחוויה, ואתה גם בחוויה שאתה קיים. אתה גם לא בחוויה. אבל בלא חוויה זה לא קיים. לא ראיתי פה את זוגלתך, כי אני... מה שאני אומר נשמע לא הגיוני. נשמע לא הגיוני. נשמע לא הגיוני. איך אתה מצליח לחוות שאתה לא קיים? זה לא ידיד חוויה שאתה קיים ולא קיים בזמנית. זאת אומרת, חלק מהחוויה חוויה שאתה לא קיים. נכון. תסביר את זה. אני אסביר את זה, תקשיב. מה שאני אומר, זה נשמע לא הגיוני. אבל זה שזה לא הגיוני, זה לא אומר שזה לא אפשרי, נכון? אולי ההיגיון שלנו הוא לא הגיוני, אז מה שלא הגיוני זה כן אפשרי. איך תדע? עכשיו, בשכל שלנו, מה שאני סתם מלבל את המוח, אין דבר כזה, עזוב. או שאתה קיים, או שאתה לא קיים, אם אתה קיים, אתה רוצה, חסר, אם אתה לא קיים, אתה לא יודע שאתה לא מאושר. זה ברור. אבל אני טוען שמי שלוקח את התודעה ומסתכל איתה עד הסוף לתוך העומק של התודעה של עצמו, ובסוף, בסוף, כאילו, בסוף, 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 הוא מגלה משהו חדש. הוא מגלה את האופציה גם להיות קיים וגם לא להיות קיים. זה בסוף. זה לא עכשיו, זה בסוף. אבל יש בסוף את האופציה הזאת. תבין, עכשיו, אם אתה לוקח את עצמך, אתה שואל מי אני, למה אני רוצה, מה אני רוצה, אז אתה אומר, עד הסוף. למה אני רוצה, מאיפה בא בתוכי הרצון, זה יוביל אותך לשאלה הבאה, מאיפה אני בא בכלל? תבין, כאילו יש למה אני רוצה, יש למה אני. תבין מה אני אומר? יש. למה אני רוצה את זה? וואלה, לא יודע, מתוכי. רגע, אבל מי זה מתוכי שבא אליו הרצון? אני. ומאיפה אני הגעתי לפה? תבין? איך אתה הגעת לפה? אתה לוקח לי גורם שאלות, אוקיי? שאני מצליח להגיד לי, לא יכול לדבר להם תשובה, ואתה אומר לי, אתה לא יכול? רגע, שנייה, בתפיסה שלי כרגע, השאלות שלך... תגיד שאני לא יודע איך אני אפשר. אוקיי, אני לא יודע איך לענות את השאלה כזאת, זה ממש תהיה לי תשובה. ואתה אומר לי, תראה, אם אתה תחפור, אם אתה תגיע לתשובה בעצם, אז אתה תגיע למצב שאתה מסוגל... ואם לא תגיע, לא תגיע. שאתה מסוגל, נגיד, לחוות את זה שאתה... גם וגם. לא קיים, לדוגמה, גם וגם. ואם לא תגיע, שם במצב הקיים. תקשיב, זה את הבעיה שלך כבר ידעת לפני ששאלת אותי. את הקונפליקט וידעת קודם. זה שאתה לא יכול, את זה גם ידעת. אני מחדש לך עוד משהו, אתה יכול להגיד לא מאמין לך, אבל להמשיך לי, שאלה מצב הכל. אני אגיד לי שאם הקונפליקט שלי, אם אני אפתור אותו, אז הוא יפטר. לא. אני מבין מה אתה אומר, אבל זה לא דומה. כי יש מישהו יגיד לך, אתה יודע, אם תפתור את הקונפליקט שלך, הוא יפטר. אבל לא אמרת לי כלום, אבל אני אומר לך, מה לעשות שעוד לא עשית? אני, אבל אומר לך, אתה יודע, יש משהו שאפשר לעשות שעוד לא ניסית אותו. או שאתה יודע שעוד לא עשית אותו, אתה יודע שעוד לא עשית אותו עד הסוף, תבין את ההבדל? כאילו זה לא, אם תהיה בריא, אז תהיה בריא. כאילו מה, זה לא אמרת לי כלום, לא. אם תעשה את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, ואתה יודע שאתה לא עושה את זה ואת זה ואת זה, תהיה בריא. עכשיו אתה יכול להגיד, לא יכול לעשות את זה, לא יודע מה. אבל בוא נבדוק, האם באמת אתה לא יכול לעשות שום דבר? כי אם הוא יהיה בחוויה שהוא לא יכול לעשות שום דבר, אז הוא עוד פעם בחוויה שלנו בחירה, ואתה עוד פעם הופך להיות כלום, אז במה להגעת לזה. אבל לא משנה איזה תשובה תיתן, בסוף הגענו לאותו נקודה. תבין, ברמה הפרקטית, הנושא של הרצונות.
הנושא של הרצונות, הנושא של הקיום. אתה צריך, אם אתה רוצה, כמו שישבת עם עצמך, לשאול את עצמך, למה אני רוצה להצליח כלכלית? לך פנימה יותר. למה בכלל יש לי רצונות? מאיפה הם באים? איך הם נוצרים? לך פנימה יותר. בדרך אגב, כל השאלות והתשובות כתובות פה. אם אתה רוצה עזר, יש לך את השאלה ואת התשובה. בסדר? עכשיו. אבל תתבונן, למה יש לי רצונות? מאיפה באים הרצונות? אני בוחר מה אני רוצה? מי מחליט לי מה אני רוצה? מישהו מחליט לי מה אני רוצה? מה זה רצון בכלל? למה אני רוצה? למה הוא רוצה? למה זה משתנה הרצון? אם אני רוצה את זה, איך פתאום אני רוצה משהו אחר? ולמה אני לא יודע מה אני רוצה? תחקור. זה יוביל אותך למחקר יותר פנימי. רגע, מי בכלל רוצה? למה הוא קיים? איך הוא קיים? איך אני בכלל נמצא פה? איך אני בכלל יודע שאני קיים? זו שאלה תומצית. לפני למה אני רוצה ללכת, למה בכלל אני יודע שאני קיים? מבין? שאלה יותר פנימית. אם אתה חוקר אותה, רגע, מה זה קיים? למה קיים? אם אתה חוקר את הנושא הזה, בסוף אתה לא יודע שום דבר. אבל לא כמו עכשיו שאתה לא יודע שום דבר, גם עכשיו אתה לא יודע. אבל בסוף אתה באמת לא יודע. מה זאת אומרת לא יודע? אתה בסוף מגיע לחוויה שאתה לא יודע כלום. אתה גם לא יודע אם אתה קיים או לא קיים. אתה לא יודע כלום, זהו, לא יודע כלום. כבר אין לך מושג אם אתה נמצא או לא נמצא, אין לך מושג אם אתה רוצה או לא רוצה לך מושג מכלום. ואז הגעת לאחדות? ואז נעלמת. אוקיי. ואז, בדרך פלא, מאוד מעניין איך, הגעת לפה, חזרת, פתאום קמת, הנה יושב בספה. עכשיו אתה, ופתאום, אתה יודע שאתה קיים, ואתה יודע שאתה רוצה. פתאום קם אדם בבוקר, נכון? שועם. ואז אתה פתאום מחליט שאתה משהו ממשי, ואתה רוצה ללכת. אבל אז יש לך פריבילגיה, כי אז אתה זוכר שאתה יודע שאתה לא יודע. תבין? ואז אתה יודע שאתה רוצה להיות בריא, אבל אתה גם יודע שאתה לא באמת יודע שאתה רוצה להיות בריא. זה שניהם. הבנת? עכשיו, ואם הם חיכו לך את הזיכרון, אז תחזור למצב העכשווי. זאת אומרת, אם לא יצור שתגיע לזה, ואם חיכו לך את הזיכרון, אז תחזור למצב העכשווי, בעיקרון. אבל כל זמן שיש לך זיכרון, ואתה זוכר מה היה שלשום, כאילו כל זמן שהעבר משפיע עליך בצורה כלשהי, אז אתה גם זוכר שאתה לא באמת יודע. אבל למה זה שאני יודע וזוכר שאני לא באמת יודע שאני רוצה להתבריא, מתקדם אותי? לא, מה שקורה אחר כך, זה שאתה רוצה, שאתה גם קיים, הנה אני רוצה להתבריא, ואני קיים ועושה והולך וכו' וכו', וגם בו זמנית, אתה לא, ואתה אפילו מרגיש חיסרון מזה שאתה לא בריא, ולמזלך הגרוע ומזלך הטוב, גם אם תהיה בריא, תרגיש חיסרון מזה שאתה בריא ולא משהו אחר. תמיד יהיה לך חיסרון, אבל אז הוא לא עמוק, אז הוא חיצוני. הפעם תלוי בעומקים, תלוי בדברים, אבל אז אתה לא מלא רק בחיסרון. אתה גם רוצה את זה, ויש לך חיסרון, ואם תשיג את זה תהיה מאושר באופן יחסי, ואם לא תשיג את זה תהיה לך רע באופן יחסי, אבל ברמה הפנימית, אתה בשווה. תאמין את הרעיון. ברמה פנימית, ברגע שאני מסוגל לראות את הרצון.